זה מספיק. תנו לי אותו. טעם, איזה איש קטנטן. אתה לא יכול לתפוס אותי, אני איש עוגת הג'ינג'ר. You're a monster. לא אני הוא המפלצת, אלא אתה. אתה וכל שארית זבל האגדות שמרעילים את עולמי המושלם. עכשיו תגיד לי, איפה השאר? אני ניסיתי להיות בסדר איתכם יצורים, אבל עכשיו סבלנותי פקעה. אז תגיד לי, או ש... Not the buttons. Not my gumdrop button. אז דבר אליי, מי מחביא אותם? Okay, I'll tell you. Do you know the Muffin Man? איש העוגה? The Muffin Man. כן, אני מכיר את איש העוגה. שבמעגל נחוגה? Well, she's married to the Muffin Man. איש העוגה? The Muffin Man! עם עוגן החוגה הוא התחתן. My lord, we found it. טוב, אז אל תחכו, תורידו אותו. הראי הקסום.